שלום, אני אריאל. היום אני רוצה לדבר איתכם על מכשיר חדש, משדר Wi-Fi. המכשיר הזה מתחבר לכל מצלמה שיש לה יציאת HDMI, יושב על המצלמה, מכשיר קטן, בגודל של קופסת סיגריות, ומשדר בצורה אלחוטית, משדר Wi-Fi, לאייפדים או לאייפון. תחשבו על כל הסיטואציות שלא תמיד נוח לסחוב מוניטור, לא תמיד יש מקום לעמדה של המוניטור. הבימאי יכול לשבת עם האייפד או עם האייפון ולראות את הפריים. המכשיר יושב על המצלמה, מחברים כבל HDMI בין המכשיר ליציאת HDMI של המצלמה, מדליקים קודם כל את המכשיר. ברגע שהמכשיר עלה, אז אפשר לגשת לאייפד או לאייפון. על האייפד ועל האייפון התקנו אפליקציה, אפליקציה שהיא חינמית, כל אחד יכול להוריד. מדליקים את האפליקציה ויש לנו תמונה באייפד או באייפון. אין מגבלה לכמות האייפדים, אפשר לחבר כמה אייפדים, יכול להיות אייפד לבימאי, אייפד לצלם, אייפד לנערת הסריט. הנערת הסריט יכולה לראות תמונה לייב של המצלמה עם הטיימקוד על התמונה, היא יכולה תוך כדי לעשות סנאפשוטים של התמונה לצרכי קונטיניויטי. המכשיר עובד על סוללה פנימית, הסוללה מספיקה בסביבות שעה, שעה וחצי. צריך להתאים את המכשיר לפני בשביל לעבוד עם הסוללה הפנימית. במידה וצריכים לעבוד עם המכשיר ליותר משעה, שעה וחצי, אפשר גם לחבר סוללה חיצונית. בואו נצא החוצה, נראה איך זה עובד. חברים, זה היה משדר Wi-Fi. אתם מוזמנים להתקשר אלינו, לכתוב לנו מייל, לכתוב הערות מתחת לסרטון. נתראה בהפקות.